חוזר הביתה ולשמש בעינייך. אני חוזר הביתה. אם כן, הממשלה אישרה את הצעת שקד וירדן שחרור מוקדם של אסירים. לוועדת השחרורים המיוחדת התייצבו אנשים שמאסרם בין 3-12 חודשים, וזה קשור להחלטת הממשלה בעניין שדרוג מערך הכליאה. במהלך הזה, אומר שרת המשפטים, אנחנו משיגים הישג כפול, גם נרוויח את שטח המחיה של האסירים, וגם גם אני בעד. נהדר ומעט מדי. היה בג"ץ רובינשטיין שבשיא השערוריה שקבע מטראז' למטר לפי תקנים, הרבה פחות מאירופה דרך אגב, ובבית המשפט העליון ככה, זה שזה הליברלים הגדולים, כן? חוק ההסדרה, חוק השמרדרה, בשנייה נתנו ארכה של 10 שנים לזה, חוצפה. עכשיו, מבחינת שחרורים של מאסר על תנאי, עד שנת 2001, חוק אומלל בתקופה של שרון, התנהגת טוב, השתחררת. עושים היום בלגנים, ויה דולורוזה, ישבנו פה בזמן משפט קצב, החלטה נהדרת, שחררו. כן, אבל אתם שוב מתבלבלים. מי יושב בכל הסיפור הזה? השמאל. לא, הפעם, דור קרוב, בית המשפט העליון. כי כשרצו להפריט את בתי המשפט, בית המשפט העליון לא נתן את זה. בתי הכלא, סליחה. הקרן החדשה לישראל התרה. לא נתנו. הקרן החדשה להתרה, אז הם מסרו שם אחד לשני, סגרו את הכל בהצגה בבימה. ואז בית המשפט העליון אסר את הדבר הזה. עכשיו, יכול להיות שחלק מהמשתחררים, אתה צודק, הם צריכים ללכת. תסתכל איזה קומבינות מדינת ישראל צריכה לעשות, כי שוב בית המשפט העליון קובע פה הכול. אתה טועה, ההפרטה הייתה מגבירה, ההפרטה הייתה מגבירה את מגבירת המעצרים. אני לגמרי מתנגדת להפרטה של... יש כל מיני סמכויות שרק המדינה תעשה אותה. כמו צבא, משטרה ושב"ס. הייתם בבית כלא בזמן האחרון? כן, אבל זה ממך. תראה, שמעון, בבקשה, בוא נאפשר. כאילו זה, אלה הנערי גבעות, כאילו הם לא רגילים שבחורה מדברת. מה נער בו? הם רק רוצים אותנו בתוך חולבות. קראו לי באמת נער עכשיו. הם רק רוצים. ריקלין, אתה גבעה, אתה לא נער. רק רוצים כאילו ש... אלוהים, תוריד לפה גשם של ריטלין, תשתקו, תנו לה לדבר. קשיש גבעות. לא, למה? אני יושב פה לנוי. תמיד רציתי לשבת, לא להגיד כלום, ורק להיות מחופצנת בזכות היופי שלי. כן, העניין של לשחרר אנשים על עבירות קלות ולא ללכת עד הסוף עם כאלה הוא דבר טוב. אני איתה לכרוח את זה, זה בגלל שככה התפנה יותר מטראז' וזה, כאילו לא שייך, זה לא ממין העניין. אם צריך להגדיל את המטרים, סבבה. אני מציע גם להפסיק למות, אם יפסיקו למות, יהיה פחות קברים. אני מציע לממשלה להוציא החלטה בוועדה, אין מוות יותר. גם עונש מוות למחבלים יפנה מקום בכלא, רק זו.